זה לא נורא, נכון? אוי, תאומים. רגע, אני רוצה גם תמונה עם הילדים שלי, ממי בוא. אני לא הילד שלך. רגע, אני רוצה תמונה עם בוא בצ'וצ'ה. לא זה הדבר הזה. בואו נעשה תמונה עם אמא. זה באמת איזה מגניב. שהעסק כזה קטן, שכולו יחשוב שהוא על הקטנים הוא אוהב. איזה טריקי. למה מי שאין לו יורקשייר יכול לקבל אחד. מדהימה. פה.